נפתלי, מה קורה? היינו בחדר אוכל, לא היית שם? מה? אני פה, בטבע. נושף אוויר, מכניס אוויר, נרגע קצת. העניין טופל. גם חיים יצא מהמשחק. לך תביא את המעטפה. זה שוב פעם. הפעם מתחפש לעיקר. מה עושים? אתם לא מבינים עברית? אני אגיד לכם את זה בצרפתית. ז'יון בנן דו דולורי. מה זה אומר? מסתבר שיש לו בננה באוזן. טוב, הגיע הזמן לתפילה של חיים שמעלמות. שהשם, את עמך ישראל. רק לא תפילה עשית. הושע השם את עמך ישראל, משהו עם פרשת העיבור. יש לי את זה. הושע השם את פרשת ה... לא, זה לא זה. איפה חיים כשצריך? לגמרי. הושע השם את פרשת העיבור הושע השם. הושע השם את עמך ישראל? פרשת הדיבור, משהו בסגנון. אולי הבלבול? יש מצב. נו, אני רואה שבלי החבר הצדיק שלכם אתם לא ממש מסתדרים, אה? בכל מקרה, תודה רבה שעזרתם לי למצוא את המעטפה שלי. זו לא המעטפה שלך. עכשיו היא שלי. רגע! זה היה כל כך קרוב. כן, נדב? שיחקת אותה. לגמרי, אחי. מאיפה נחתת עלינו פתאום? אתה מכיר אותי. אני תמיד מגיע למקום הלא נכון, בזמן הלא נכון. לגמרי. וואו, זה היה ממש נס. כן, לרגע חשבתי שהלך עלינו. אגב, רואה? אז קרה לך נס. תשמע, אחי, נראה לי שבמחנה הזה קראו לי יותר ניסים מבכל החיים שלי. תראה, כבוד השר. שקט. רציתי להגיד... שקט. נשי. אני חושב שהגיע הזמן לפרוש. לפרוש? כן. חשבתי על זה הרבה. ויש זמן בחיים שבו צריך לעשות שינוי. שינוי? כן, שינוי. לפרוש? כן, לפרוש. לפרוש. כן, לפרוש. האמת היא שזה רעיון לא רע בכלל. זאת אומרת, לא שאני אומר שיש בעיה, אבל אולי באמת כדאי שתתחיל לכיוון חדש. יופי. אני שמח לראות שאתה מבין אותי. אז... בטח מבין. נו, מה אתה מתכנן אחרי שתפרוש? מה? אחרי שתפרוש, מה הלאה? שאני אפרוש? אני לא פורש. אתה פורש! אני? אתה פורש! למה? למה? הוא שואל אותי למה? 5,779 שנה אני תקוע אותו, ובכל פעם הוא מפשל. מה כבר ביקשתי? שתגנוב משניות מכמה ילדים קטנים, וגם בזה פישלת. כן, בוס, אבל פשוט... מספיק כבר עם התירוצים שלך. ברור, זה פשוט הנדב הזה, אני לא יודע מאיפה הוא צץ. הוא קפץ כמו איזה חתול שקופץ מהשק, איזה ארנב שקופץ מהכובע, איזה פרפר שבורח מהרשת. נשי! את נפתלי המדריך אני ניטרלתי. את חיים הצדיק אני ניטרלתי. ועם 4 ילדים אתה לא מסוגל להתמודד? מסוגל, זה הנדב הזה, החתול, השפן, הפרפר, הוא קופץ. טוב. אני אתן לך הזדמנות אחרונה. הזדמנות? תודה רבה, בוס. אתה תראה שאתה לא תתחרט. דווקא יש לי תחושה שאולי כן. אני אנטרל את כולם. כולם. ואתה רק צריך ללכת למצוא את המעטפה. למצוא מעטפה? אתה תצליח?
למצוא מעטפה, ברור. מעטפה. תגידו, איפה כולם? למה רק אנחנו מחפשים את המעטפה? תראה, את נפתלי כבר לא ראיתי מלא זמן, וחיים נראה לי נכנס אליהם פתאומי מכל מה שקרה. היי, תגידי, איפה גבריאל? אמר שהוא הולך רגע להתאוורר. טוב, בוא נמשיך בינתיים עם החידה. אין עליו מחלוקת, אבל מחלקים לו ברכה מיוחדת כל 30, שם נמצאת המעטפה הבאה. מישהו? אין עליו מחלוקת, אולי זה קשור למחלוקת במשנה. תקריא את המשנה. אני? לא, תקריאת. על הזיקין ועל הזוועות ועל הברקים ועל הרעמים ועל הרוחות אומר ברוך שכוחו וגבורתו מלא עולם. מה זה זיקין? ומה זה זוועות? נשמע משהו מזוויע, כמו שר השכחה או אחד החברים שלו. אני לא הייתי מברך כלום על שר השכחה. הלאה. על הערים ועל הגבעות ועל הימים ועל הנערות ועל המדברות אומר ברוך עושה מעשה בראשית. רבי יהודה אומר, הרואה את הים הגדול אומר ברוך עושה הים הגדול בזמן שרואה אותו לפרקים. רגע, רבי יהודה אומר, בדרך כלל כשיש אומר זה מחלוקת. אבל כתוב בחידה אין עליו מחלוקת. בסה, כנראה זה לא זה. טוב, תמשיכי. על הגשמים ועל הבשורות הטובות אומר ברוך הטוב והמיטיב, ועל השמועות הרעות אומר ברוך דיין האמת. זאת ברכה שהייתי מברך על שר השכחה, ברוך דיין האמת. טוב, בואו נקמד את המשנה, אולי נבין על מי אין מחלוקת. ולמי מחלקים ברכה מיוחדת כל 30. נו, שן, זה לי זה... מה אתה עושה כאן? שלום לך. חשבתי שהגיע הזמן שנשוחח קצת, גבריאל. תשב. מה אתה רוצה בדיוק? אין לך מה לפחד ממני. אני באתי לעזור לך. לעזור לי? כן, לעזור לך להרגיש פה בבית. על מה אתה מדבר? אני מדבר על כמה קשה לך פה בארץ. איך אתה יודע? אני יודע הכל, גבריאל. אני יודע שכל דבר קטן מזכיר לך שם, את צרפת. אני יודע איך בכל פעם שאתה שם גול, אתה נזכר במגרש שהיה לך שם בשכונה. איך בכל פעם שאתה נותן ביס מהלחמניה במכולת, אתה נזכר בבגט המשובח מהמאפייה של קלוד. איך אתה יודע על המאפייה של קלוד? אני יודע הכל, גבריאל, אמרתי לך. ואני יודע כמה אתה מרגיש לבד. כמה קשה לך. כשיותם והחבר'ה צוחקים עליך, על המבטא שלך. ואתה נזכר ששם היית דווקא הכי מקובל בכיתה. כמה כואב לך כשאתה רואה את אבא שלך יושב בבית בלי עבודה. כשאתה נזכר ששם הייתה לו קליניקה מפוארת. כשאתה רואה את אמא שלך מסתבכת פה באוטובוס, ונזכר איך הרצת אותה שמה בצרפת, איך היא יודעת להסתדר בכל מקום. די. מה אתה רוצה ממני? אמרתי לך, אני רוצה לעזור לך. יש פה מלא אומרים. דווקא נראה לי שזה כמו במשנה הקודמת, שאיפה שכתוב אומר זה לא מחלוקת, זה דין שצריך להגיד את הברכות. נשמע הגיוני. אז יש לנו פה אומר ברוך שכוחו וגבורתו מלא עולם, אומר ברוך עושה מעשה בראשית, אומר ברוך שעשה את הים הגדול, אומר ברוך הטוב והמיטיב, ואומר ברוך דיין האמת. זה הכל דינים. ויש גם רבי יהודה אומר. טוב, זה כבר אומר ממש, זה לא דין. וואלה. טוב, אם ככה, זה פשוט. כל מה שנשאר זה בטח מקרים. זה מקרים שעליהם מברכים. רגע, מה זה המשפט הזה? בזמן שרואה אותו לפרקים. מה זה פרקים? אולי הוא ראה בטלוויזיה פרקים של הים הגדול. לי זה נראה כמו מקרה. האמת, לי זה נראה חלק מהדין. מעולה, בואו נראה את התרשים. אז יש פה את רבי יהודה, שאמרנו שהוא חולק. וחוץ מזה אני לא רואה כלום. ומה אתם מחלקים לו ברכה מיוחדת כל 30 יום? יש פה מלא ברכות. הפעם לשם שינוי יש לנו את הדיסק און קי, אז אפשר לראות את השיעור. אבל, להיות מרוכזים. נדב? כן, סליחה. אמרנו מרוכזים. איך אתה יכול לעזור לי בדיוק? יש לי בשבילך הצעה חד פעמית שלא תוכל לסרב אליה. תחשוב איך זה יהיה לחיות בלי כל הזיכרונות מצרפת. בלי לזכור את החברים, את האוכל, את השפה, את המשחקים, פשוט לשכוח הכל. לשכוח הכל? הכל כולל הכל. ואז אתה נקי לגמרי, חדש, בלי דאגות, בלי געגועים, בלי טרדות, כאילו נולדת פה. צבר אמיתי של ממש. ואיך אתה יכול לעשות את זה? בקלות. זאת העבודה שלי. אז מה אתה אומר? זאת הזדמנות חד פעמית. האמת? נשמע נחמד דווקא. האמת שזה נחמד מאוד. כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדים.
נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מאירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דת